אנחנו בשיעור 12, בסדר? וזה הולך ככה, כשיעור של אמצע למטה. בואו נראה, נפתור שאלה ודרכה נלמד את הנושא שלנו ואת המימוש שלו. הנוסחה הזו היא בסך הכל לא מורכבת, את המימוש שלו. תמיד תתנסו, כבר בשלב הזה, את השאלה הזו אני מציע לכם להתנסות איתה לבד, גם אם לא תפתרו אותה, כי יש פה איזה אלמנטים, לא חומר חדש, אולי צריך להתנסות בעוד דבר ועוד דבר כדי להכיר את זה. אז תתנסו כדי שאחר כך גם העומק של הפתרון, את הפתרון תבינו לעומק. בואו נראה. במשולש ABC נתון A, השיעורים שלה זה A פסיק 0. אז היא על ציר X. ו-B 0B. 0 פסיק B. זה ממש כתוב ככה, אז היא על ציר Y. כתוב ש-A גדול מ-0 ו-B גדול מ-0. בסדר. הנקודה P מחלקת את BC ביחס של 1 ל-2. והנקודה Q מחלקת את הקטע AC ביחס של 1 ל-2. M נקודת החיתוך בין AP ל-BQ, בסדר, אנחנו רואים את זה. מצא באיזה יחס מחלקת הנקודה M את הקטע AP, כלומר את היחס בין זה לבין זה. לאט לאט. באיזה יחס מחלק את הנקודה M את ה-AP, כלומר זה חלקי זה או זה חלקי זה. 3 ל-7, 7 ל-3, לא חשוב איך נכתוב את זה. בואו נתחיל מההתחלה. מה זה שהנקודה P מחלקת את נקודה B ביחס של 1 ל-2? בואו נראה אם זה היה במספרים. נניח נקודה B, השיעורים שלה היה 0, 9. וזו נקודה P, והיא מחלקת ביחס של 1 ל-2. אז כמה חלקים כל הקטע הזה? 3 חלקים. וכמה הקטע הזה? 1. זה המשמעות של מחלקת ב-1 ל-2, ביחס של 1 ל-2. זה חלק 1, זה 2 חלקים. בסך הכל 3 חלקים. אז הקטע הזה, כמה הוא מהווה מכל זה? הוא מהווה שליש מכל האורך הזה. שליש מהקטע הזה. אז אם זה 9, אז זה יהיה 3. כן? אם זה 9, אז זה יהיה 3. יחס של 1 ל-2, זה 3 וזה 6. כן? אז שליש מזה. אז הנקודה P על ציר Y, אז ה-X שלה 0, וכמה ה-Y שלה? שליש מ-B. באותו הסבר, גם זו. Q נמצאת על ציר X, לכן ה-Y שלה 0, וזה מתחלק ביחס של 1 ל-2. כלומר, כל הקטע הזה, מה האורך שלו? A. אז כמה האורך של זה? שליש A. אז מה ה-X של הנקודה הזו? שליש A. תיקחו עוד פעם מספרים, תחשבו שהיה כתוב פה 9. אז האורך של זה זה 9. זה 1 ל-2, כלומר כל הקטע הזה 3 חלקים. הקטע הזה הוא שליש 1 מתוך 3. כי זה 1 וזה 2. שליש מכל זה. רוצים לעשות את זה טכנית? בואו נראה לכם איך לעשות את זה טכנית. כשאומרים מחלק את קטע ביחס של 1 ל-2, אז אני יכול לומר 1x וזה 2x. אני יודע ש-1x ועוד 2x, כמה זה שווה באורך? ל-a, נכון? זה 3x שווה a, נחלק 3, x שווה a חלקי 3 או שליש a. זה טכנית. כנ"ל גם פה היה אפשר לעשות את זה. יופי, אז ביטנו את הנקודות האלה באמצעות a ו-b. אני צריך לדעת את הנקודה M, איך היא מחלקת את היחס, באיזה יחס היא מחלקת את הקטע AB. עכשיו תראו מה אני אעשה, אני אסתכל טוב טוב, אני הולך למצוא את המשוואה של הישר BQ, כי יש לי שתי נקודות, ואת המשוואה של AP, כי יש לי שתי נקודות, אני הולך לבטא באמצעות A ו-B, זה לא יהיה מספרים, ואז למצוא את החיתוך ביניהם. ברגע שאני אמצא את החיתוך ביניהם, זה הנקודה M. עכשיו, זה הקטע, חברים, בשאלון הזה, באמת. אמרתי, תיאורטית, אני יודע מה הולך לצאת לי מזה, אני מקווה שיצא לי משהו טוב. יכול להיות שיצא לי איזו משוואה מסובכת, ואז אני מוותר באמצע הדרך. יכול להיות שפתאום אגפים יתאפסו לי, כי קשה לי לחזות מה הולך להיות. אבל זה נראה לי כיוון מחשבה, מהשלב הזה מתחילים לעבוד ומקווים שיהיה בסדר. בואו נטפל ב... אמרנו BQ. BQ אנחנו צריכים, כדי למצוא משוואת ישר, אנחנו צריכים שיפוע ונקודה. אז שיפוע בעזרת שתי נקודות. אז M שווה, אנחנו ב-BQ.
y חלקי y b פחות 0, חלקי 0 מינוס שלישי. 0 מינוס שלישי, נרשום a חלקי 3. לפי כלל האוזן, זה בעצם b חלקי 1. אז זה עולה לפה וזה עולה לפה. אז זה בעצם מינוס 3b חלקי a. אבל אני אעשה את זה, אני לא אשתמש בנוסחה שלמדנו, אלא אני אשתמש בנוסחה של כיתה ח', y שווה mx ועוד b. למה? אני אסביר לכם למה זה נוח. קודם כל יש לי כבר את השיפוע, רק נוודא שלא נעשה טעות, לא. y שווה, הנה שיפוע, נכון? אני מדבר על הנוסחה הזו, y שווה mx ועוד b. מינוס 3ba, זה השיפוע כפול x ועוד b. זוכרים מה זה היה? ה-b הזה? זה היה החיתוך של הישר עם ציר y. ויש לי אותו, בשביל מה אני עכשיו אני אציב ואוויר אגפים עם אותיות, יהיה לי סלט. אני יודע שהחיתוך של הישר הזה עם ציר y זה b, זה עוד b. אז אני רושם ועוד b. זו המשוואה של bq. עכשיו נמצא את המשוואה של, נרשום את זה כדי שיהיה מולנו. אני הולך על הצורה הזו. נלך על ap, אז אמרנו שיפוע. m שווה זה y פחות y, שליש b, אני רושום b חלקי 3, פחות 0, חלקי 0 מינוס a. 0 מינוס a זה מינוס a. אני רושום פה חלקי 1 כדי שיהיה לי שבר חלקי שבר, רק להמחשה אני עושה את זה, כדי להמחיש מה זה כלל האוזן, איך הוא עובד פה. אז, אז 1 כפול b זה b, מינוס a כפול 3 מינוס 3a. אז זה השיפוע, ולכן המשוואה היא y שווה שיפוע, נרשום b חלקי 3a, מינוס b חלקי 3ax, ועוד b. ועוד b זה החיתוך עם ציר y. מי זה החיתוך עם ציר y? זה זה. אז בעוד שליש b. בסדר? בואו נראה שהעתקתי נכון, בסדר. עכשיו יש כאלה חוששים, אומרים, אם אני כותב את זה ישר, יחשדו בי חשד להעתקה, לא. בסדר? אתם רוצים להיות בטוחים, תמיד תכתבו, נשתמש במבנה או בנוסחה הזו. ואז נמצא את B, כמו שאני אומר, B שזה החיתוך עם ציר Y. ברגע שאמרתם את זה, הכל בסדר. לעשות כמו שעשיתי ישר ולכתוב, לא תהיה בעיה, בסדר? לא תהיה בעיה. זה דבר טריוויאלי. זה תלמיד אמור לדעת, אז הוא לא צריך לנמק את זה כל כך. טוב, מה אמרנו? עכשיו רוצים לבטא את נקודה M, שזה החיתוך. עדיין יצאו לי שני ישרים כאלה, בסדר, יצא לי נחמד, לא הסתבכתי, לא יצא לי עם משוות מסובכות. בואו נקווה שאם אני משווה שיוצא בסדר. אז כדי למצוא את החיתוך M, את זה אני כבר לא צריך, את החיתוך M משווים בין שתי המשוואות, נכון? זה נקודת חיתוך בין שני ישרים, נשווה. אז בעצם נגיד אגף ימין פה שווה לאגף ימין פה. אז מינוס B חלקי 3AX ועוד שליש B שווה לזה, מינוס 3B חלקי A, X פלוס B. שליש B אני אעביר לצד השני, נקבל פה מינוס B. אפילו אני ארשום את זה ככה, רק לצורך. מותר לי לשים את ה-X פה במונה, בסדר? יכול להיות או בצד או במונה. שליש B עובר לצד השני, פה נקבל. כתבתי את זה, את ה-X הזה שמתי פה. לאסתטיקה, למראה. זה שליש B וזה B. כמה זה B פחות שליש B? זה שני שליש B. שני שליש B. מותר לי לרשום את ה-B למעלה? כן. למה המחשתי לכם ש-B למעלה? ואני רוצה גם שתתרגלו לדבר הזה. אתם רואים, פה יש B, ופה B, ופה B. אז בעצם, זה, אני בראש עושה את זה, אני כאילו מחלק את המשוואה ב-B. אם אני מחלק את המשוואה ב-B, מה קורה לו? מצמצם, מצמצם, מצמצם. לא פעם, אני רואה תלמידים בי"ב, כן, שואלים אותי, מותר לעשות דבר כזה? כן, תחשבו שבעצם חילקתי את המשוואה, אז אם אני חלק את המשוואה ב-B, איפה ה-B נדבק פה? למחנה, וגם פה, וגם פה. אז הוא בעצם מתבטל. כנ"ל אם היה לי B, גם פה, גם פה, וגם פה. דוגמה, אם היה לי A פה, A פה, וגם פה, יכולתי לבטל אותם. A, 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 מצמצם. למה? כי זה נוח הרבה פעמים לטכניקה אלגברית, לעבודה. מה קיבלנו? מינוס x חלקי 3a שווה מינוס 3x חלקי a פלוס שני שליש. אפשר לחבר פה דברים, אבל אני אכפול במכנה משותף כפול 3a. מכנה המשותף זה 3a, אז את זה כופלים ב-1, את זה כופלים ב-3 ואת זה כופלים ב-a. מה קיבלנו? מינוס x
שווה מינוס 9x, a כפול 2 זה 2a. עובר לצד שני זה 8x שווה 2a. תזכרו, כשאנחנו פותרים משוואה אנחנו רוצים לדעת כמה ה-x שווה. אז נחלק ב-8, x שווה רבע a, או a חלקי 4. זה ה-x של הנקודה הזו. איך מוצאים את ה-y שלנו? הולכים לאחת המשוואות ומציבים. בואו נראה איפה נציב, איפה שנוח. אם זה לא משנה, אז לא משנה. נציב פה. ה-y של הנקודה שווה מינוס 3 חלקי a כפול x. כמה זה x? רבע a, או שזה a חלקי 4. רבע a זה a חלקי 4. ועוד b. זה וזה מצטמצם, קיבלנו y שווה, מה זה? מינוס 3 רבעים ועוד b. או b, b ו מינוס, משהו לא מסתדר לי. אה, ידעתי. משהו לא הסתדר לי פה. דרך אגב, חברים, הלטעות זה דבר מאוד חשוב שאתם מתאמנים. לטעות או לשגות, זה לא טעות, זה לשגות. שגיתי כי לא שמתי לב למשהו, זה נקרא שגיאה. נניח טעות זה נניח טעות חשיבה או משהו כזה בחשיבה. שכחתי את בי פה. אז זה מינוס 3 בי, אז זה טוב לטעות. כאילו משהו משתבש, אז מזהים אותו. כפול x. מה זה x? a חלקי 4. ועוד בי. a ו-a מצטמצם, יוצא מינוס 3 רבעים b פלוס b. כמה זה מינוס 3 רבעים ועוד b? זה מינוס 3 רבעים ועוד 1, אז זה בעצם רבע b. אוקיי, עכשיו בואו נעשה את מה שעשינו בדוגמאות הקודמות. נשתמש בנוסחה. איך זה הלך? ה-x, נתחיל מזה, ה-x של p, ה-x של הנקודה הזו של m, איך זה הלך? נקרא לזה, זה יהיה k וזה יהיה l, בסדר? אנחנו רוצים את היחס בין k ל-l. איך זה הלך? ה-x של m של הנקודה הזו שווה ל-k כפול ה-x של המרוחק, שווה k כפול a. k כפול a ועוד l כפול ה-x המרוחק, l כפול 0 ועוד 0, חלקי k ועוד l. בסדר? ה-0 הזה אפשר למחוק, והנה חברים, אני רק אחשוב את זה בצורה הזו. a חלקי 4 שווה ak חלקי k ועוד l. אתם רואים גם פה, a ו-a מצטמצמים. אני לא אצמצם, אני אמשיך לעבוד עם לי זה, אבל כשאני פותר תרגיל, אז אני לא נבלם, כי אני יודע שהם הולכים ליפול. בואו נעשה כפל בהצלבה, בסדר? אני במקום רבע a רשמתי a חלקי 4. אז מי שמבין, מצמצם, ופה הוא רושם, במקום a הוא רושם 1, לא דבר כזה, לא לצמצם ולרשום 4. אבל אני לא אעשה את זה, אני אעשה בשביל להראות לכם גם את זה, כפל בהצלבה, זה כפול זה וזה כפול זה, 4a כפול k. אתם רואים, עכשיו אני יכול לחלק ב-a, נכון? יש איזה מגבלה על a, אמרו משהו, a גדול מ-0, נכון. זוכרים למה? כי אמרנו, אסור לנו לחלק ב-0. אז תמיד כשאתם עושים צעד כזה, זרקתי מבט, להיות זהירים. אם אני מחלק ב-a, אז עכשיו רואים ממש בצורה ברורה שזה מצמצם. אז k ועוד l שווה ל-4k. נעביר לצד השני את k, l שווה 3k, נחלק ב-k, אז l חלקי k שווה 3, או 3 חלקי 1. ולכן היחס בין l ל-k זה 3 ל-1, או בין k ל-a 1 ל-3. אמרו בסך הכל באיזה יחס מחלק את הנקודה m, את הקטע AP, תכתבו 3 ל-1, או 1 ל-3, והכל יהיה בסדר. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.